שמי אורלי רובינזון, אני כותבת ספרי עיצוב ואדריכלות כבר כמעט 20 שנה. איך הבית הוא הבית שלך, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לי ולנו בעצם כמי שעושה ספרי עיצוב בישראל. לקחת את העיצוב הישראלי לחול, אז אני מאוד גאה בספר שלנו, הבית הרגשי. שכשאני אומרת שלנו, זה של כולנו, של כל הישראלים. הייתי רוצה להתרגש בוועידה הזאת. הייתי רוצה להכיר אנשים חדשים שאני לא מכירה, להיחשף לעבודות ולבתים ולדירות ולקונספטים חדשים שאני לא מכירה. הייתי רוצה להריח את הטרנד הבא, להבין מה המגמה הבאה, שמישהו יבוא ויפתיע אותי. תגלו קודם כל בפני עצמכם מה הסיפור שלכם ותוציאו אותו לאור.